בואי. הלל, בואי נרקוד. הלל. כן, זה ישי. שמחה, תני ידיים. הנה, תני ידיים להלל. חיבוקי. איפה חיבוקי? האבא המבואס. כנראה שהן לא חושבות שזה נורא שראוי לרקוד בו. בואי נרקוד עם אבא. איילה, מה את רוצה לברך את יאיר? רגע, לא שומעים את איילה. עכשיו. לא שמענו. מה? שכפול בסרט. תגידי, עכשיו בכל רם, 3, 4 ו... טוב עד 120. אמן. שאלה. דודיק? מה לברך אותו? אנחנו לא יודעים, אתה צריך להגיד. אתה צריך להגיד. מה אליהו הנביא היה מברך את יאיר? אבל אתה אליהו הנביא? שהגענו ליום הולדתו. נחשו מי זה? נחשו. יונתן, אתה רוצה לברך את יאיר? כן, שיהיה לנו מזל טוב. ושלא יהרגו אותו במלחמה. עכשיו, היא לא... יאיר, אנחנו רוצות לברך אותך, שיהיה לך תמיד טישו בכיס לילדים המנוזלים. הכיפה שלי! אנחנו רוצים לברך אותך, שיהיה לך תמיד טישו בכיס לילדים המנוזלים, כמו שלנו תמיד יש. אמן. טישו לילדים המנוזלים. טישו, יש לך טישו? מה? לא, אני לא קיבלתי ברכה כזאת ביום הולדת. לכן אין לו טישו והיא מלאה נזלת. אז מזל טוב ומורי, אנחנו נורא מתגעגעים אלייך. תחזרו לליל הסדר כי מחכים אנחנו לכם. ויש כבר יותר ילדים מבוגרים, אז אנחנו צריכים שעוד מבוגרים יוכלו לתת אפיקומן. אפשר להביא את האפיקומן גם מחו"ל, זה בסדר. וקבלו אותה. Queen of England. עכשיו כל הילדים בשקט. אני בלי המלך. המלך ישן עקב שכרות יתר. אבל יש פה איזה גבר. אפרת, דברי. מזל טוב, אנחנו מחכים לחגוג לך, כל המשפחה יחד. לא, לחגוג עם המשפחה החדשה וזה, בשנה הבאה, כשלא תהיו בחוץ, ותחזרו לסדר. אני חושבת שמאוד יפה להבלון. ושימו לב, זה הבית, אם אתם לא זוכרים איך זה נראה, אבל היא לא תוכל להתחמק. אמא, מה יש לך לומר ליאיר? אני כבר אמרתי, אבל... לא, עכשיו את צריכה לומר, את לא יכולה להתחמק. אמא, היא הולכת לראות אותך. שלך כל טוב, הצלחה, עושר, בריאות, כל מה שתרצה בחיים. אמן. את יכולה, אמא, גם להגיד משהו למוריה, זו הזדמנות, אף אחד לא רואה. וגם מגילות קרוקה, לא יזיק, לא יזיק. רגע, קלוז-אפ. זה לא שולחים לניו זילנד. זה היה שלכם, כל הבאסה, תתגרו, כן. מוריה, אני מתגעגעת, מחכים לך ומי הוא זה ואיזה הוא הרוקן על ידיעות אחרונות? אבא, מה יש לך לומר ליאיר? למה יש לכם אותו? חזק. שיצליחו לכל אורך הדרך. עד הגעתם אלינו בקרוב. אמן. כאן אנו, משפחת שלום, לדורותיה, רוצים לאחל לכם חג פורים שמח. שרי, נראה לה, ישלח לה שונה, עד פסח זה לא יגיע הקורס הזה. מה? אז זה כבד, עד פסח זה לא יגיע.
ישי יעשה את זה. ישי יעשה את זה. להתראות ישי, להתראות עם הנועד. שמחנו לפגוש אתכם. הם גם אותו. ויקץ מיינו. ברכת שלום הם גם מאוד שמחו לגברים שבהם אשתה. ישי שתה?